הלילה הותר לפרסום כי גופתו של טירן פרו, אזרח ישראלי, תושב דלית אל כרמל, בן ה-18, הוא נהרג אתמול בתאונת דרכים בג'נין, ולאחר מכן גופתו נחטפה על ידי מחבלים ומוחזקת בשעה זו בעיר. נחזור בקצרה לפרטים עידו. פרו, שהיה אמור לחגוג מחר את יום הולדתו ה-18, נפצע אתמול באורח קשה בתאונת דרכים בג'נין. הוא פונה על ידי הסהר האדום לבית החולים בעיר, שם לצערנו נקבע מותו. ברגע שהמחבלים מחטיבת ג'נין, גוף המשתייך לארגון חללי אל-אקצא, הבין שמדובר על אזרח ישראלי, הם חטפו את גופתו, ולאחר מכן גם נטלו את האחריות על החטיפה. אזרח ישראלי נוסף שנפצע באורח קשה בתאונה, פונה גם הוא לבית החולים רמב"ם שבחיפה. בשעות האחרונות בישראל פתחו במאמצים מדיניים רבים בהובלת מתאם פעולות הממשלה בשטחים במטרה להשיב את גופתו של הישראלי. הבוקר כל המעברים באזור ג'נין נסגרו ולא תתאפשר כניסת פועלים לשטח ישראל. בנוסף, גם מנהיג העדה הדרוזית בישראל, השייח מואפק טריף, קיים שיחות עם מושל ג'נין וגורמים נוספים ברשות הפלסטינית במטרה להשיב את גופתו של הישראלי. גם דובר צה"ל הוציא הודעה רשמית בה הוא אמר, גופתו של הצעיר נלקחה מבית החולים בג'נין והציפייה שתחזור למשפחתו בישראל בהקדם כצעד הומניטרי נדרש. כתבנו לענייני צבא וביטחון הלל ביטון רוזן מיד הרחיב על כך עם פרטים נוספים. כן, ממש כך דור, אז נחזור שוב, מדובר באירוע טרור לכל דבר, חטיפת גופה על רקע לאומני, ארגון הטרור לקח גם אחריות על המעשה הנורא הזה, ואנחנו נמשיך כאן לעדכן במהלך הבוקר בהתפתחויות שיהיו אם וכאשר. כמובן, ונתפלל כמובן שזה יסתיים בעזרת השם כמה שיותר מהר. כן. סיפור. מכאן עידו לעוד כמה עדכונים קצרים בנוגע למסע ומתן הקואליציוני בדרך להרכבת הממשלה, אבל גם הבוקר אני נאלץ לבשר לך על עוד פיצוץ במסע ומתן. הלילה נועד ראש הממשלה המיועד בנימין נתניהו יחד עם ראשי מפלגות הקואליציה וביניהם איתמר בן גביר, בצלאל סמוטריץ' ומשה גפני, וגם הפעם לא נרשמה התקדמות. בציונות הדתית טענו הלילה כי הליכוד חזרו בהם מההסכמות מהותיות לדבריהם באשר לתיקים שהובטחו להם, ובהקשר גם לסמכויות ביהודה ושומרון. בעוצמה יהודית דורשים לקבל את תיק הנגב והגליל, וביהדות התורה מרגישים מאוכזבים מהנדיבות כביכול של הליכוד כלפי שאר המפלגות, ובתחושה של, כמו שאומרים, רק לנו לא נשאר. בן גביר גם אמר מוקדם יותר אתמול, תיק הנגב והגליל הוא תנאי שלנו לכניסה לממשלה, אנו נתעקש עליו לאחר שהתחייבנו לדאוג לפריפריה החברתית. גם כאן אנחנו רואים שכאב ראש גדול לנתניהו. כן, ממש כאב ראש גדול, ועד שזה לא נגמר, זה לא נגמר, ועד שלא תושבע ממשלה, אנחנו עוד לא יכולים לברך. כמובן, נכון. כן. ורגע לפני סיום, קצת נחזור בקצרה על קצת ספורט ממשחקי המונדיאל. אתמול אלופת העולם, צרפת, נכנסה למעגל המשחקים. היא נקלעה לפיגור מוקדם כבר בדקה התשיעית, אבל מיד לאחר מכן היא כבשה רביעייה והביסה 4-1 את אוסטרליה, ובכך פתחה ברגל ימין את המסע שלה אל עבר ההגנה על התואר. חלוץ מילאן, אוליביה ג'רו, הוא הצטיין עם צמד שערים, וגם הוא השתווה עם 51 שערים בנבחרת צרפת לתיירי אנרי, אגדת הכדורגל, כמו שכולנו מכירים, אז גם הוא שיהיה לו הרבה מזל טוב. כן. הערב גם סגנית אלופת העולם, קרואטיה, תיכנס ותפגוש את מרוקו. גם גרמניה, ספרד ובלגיה ייכנסו. אתה ישלב, כתב הספורט שלנו, כמובן ירחיב על כך בסיום המהדורה. כן. גם נצא רגע לרגע מהמונדיאל, גם בכדורסל, מכבי תל אביב, נציגת ישראל ביורוליג. היא אתמול השיגה ניצחון יוקרתי מאוד, 90-84 על אולימפיאקוס בהיכל מנורה, אז גם כאן כמובן נרחיב על כך בהמשך. יפה מאוד, ונסיים במזג האוויר, דור. כן, ונסיים כמובן בתחזית מזג האוויר. היום יהיה בעיר ללא שינוי ניכר בטמפרטורות, מחר כבר תחול ירידה ניכרת בטמפרטורות עם גשמים בכל רחבי הארץ. כן, אז זוהי התחזית. דור, אתה כמובן תשוב אלינו בהמשך לעוד עדכונים. כמובן. תודה רבה לך בינתיים, תודה. בשמחה.